תראו, בזה אני אעצור, כי אני יכול להמשיך עוד הרבה דברים, וכל מיני נקודות. אנחנו נרד אחר כך לפרטים ולתכניות. יש לנו עוד 4 חודשים בדיוק. זה נראה הרבה, אבל זה מעט מאוד זמן. זה סך הכל 120 יום והבחירות. אני תמיד אומר שהבחירות, בניגוד לעסקים, בעסקים אתה יכול להתחיל איזשהו פרויקט, להשקיע כסף, להפסיד, מחר להתחיל עסק חדש. לא קרה שום דבר. אנחנו לא יכולים להפסיד ב-22 לאוקטובר. אין לנו אחר כך הזדמנות, כי עירייה תיסגר ל-20 שנה. ואני לא רוצה שהיא תיסגר ל-20 שנה, כי יש לי את הוויז'ן, ואני יודע בדיוק איך לנהל את העיר. אז עד שיש לנו את ההזדמנות, בואו ניקח אותה. תודה.